נראית כאילו הודיעו לך רגע שאין להם דונות של שכונה. נוגע לא עכשיו. תני לנחש. בנים. ישר איתם וישר בלעדיהם. את 11, מה את מבינה בבנים? 11 וחודשיים. מה, מישהו יצפן אותך? בערך. את יודעת מה הכי כיף לעשות לבנים מעצבנים? נו, דברי אליי. פצצת צבע. עובד מדהים. מדליקים את הפתיל לאדם שהם שמים לב, וכי דקה בדיוק, פוף. שי, מה, זה לא מסוכן? ממש לא, רק מוח על הכל צבע. הכי מצחיק. כן, אבל לצערי במקרה שלי זה כבר לא יעזור. אוקיי, אז אולי פצצת סרחון?